אז מה קורה? כאן הרבות סיפור מחדש. היום אנחנו מעל הדמויות לרנק 18. נחזר דמות לרנק 20 ל-21. חייבים ל-14 דקות. רנק 15 דקות. חייבים ל-20 דקות. עכשיו אנחנו קוראים אותו 2-0. מה זה? לא פעם אחת? מה? זה פחון, בוחון. זה מחתן. No tengo que hacer. No. Se subió. Ah, se subió la opa. Это же рамочки за фамилию. Блин.
נטפל בהם. הפסקנו אותם, אז כאילו פגעו לי. אני אומר לכם בכזה, אנחנו נפסיק. לא רק בגלל שאתה בא עם השם נפסיק. נוכל אותו בגול. גול? לא. בואו נשחק איתה. אני לא יודע למה, אני לא נקרא את זה נעמו חצבי כמו 8 ביט. וכל כמו גרועים, גרועים מאוד לא סתם. אם יש מצור אנחנו נשחק עם פני, אני לא יודעת קצת קצת גרועים. אוקיי.
מתחיל נחיד דעתי. אוקיי, בואו נמשיך. בואו נעשה רגע דו שאודאון, נעשה את הסטארט טוקן ובסרטון הבא אלינו וזה. קום הזה זה בפקס. נעשה לי בקליל, בקליל. אני מדווקא ביבי, כי מעצבנת. הוא תמיד קוראים קורונה הבא ולא. אני לוקח לו קורונה. הנה, אמרתי לכם. ביבי, תגיד לי בחורה. זה הסרטון שלנו לעולם, ויאללה ביי.